טוב, בהדגמה הזאת אני אנסה להראות את הטכניקה הבסיסית שלי לעשות equalizing או EQ. אז קודם כל בוא נשמע על מה אני עובד. יש פה קטע של פסנתר שאני משתמש בתוכנה שנקראת לוג'יק, וזה הפסנתר שבנוי בתוך לוג'יק. האמת היא שזה נשמע מההתחלה לא רע, יש להם שם דגימה, אני חושב שזה של פסנתר סטיינווי, אבל תמיד אפשר לשפר קצת. אז אני פותח EQ, והטכניקה שלי ל-EQ היא קודם כל לחפש את הדברים שאני לא אוהב בצליל ולהוריד אותם, לגלח אותם. וההיגיון הוא שאם אני אוריד את הדברים שאני לא אוהב, אני אשאר רק עם הדברים שאני כן אוהב. אז בזמן שאני שומע, אני אחזיר אחורה, אני מדליק את מה שנקרא את האנלייזר. האנלייזר מראה לי איזה תדרים קיימים כבר בצליל. אתם רואים את הגבעה הגדולה הזאת ליד 500? הגבעה הגדולה הזאת ליד 500 אומרת לי ששם כדאי לנסות. 500 זה 500 הרץ. עכשיו, מה שאני עושה בשביל למצוא צליל שאני לא אוהב, אני מגביר אותו, מה שיותר. תמיד קל יותר לשמוע מה שאתה לא אוהב כשאתה מגביר אותו. בוא נשמע מה קורה כשאני מגביר את ה-500 הרץ. אוי ואבוי, איזה גועל נפש. אז אני יודע שבדיוק מצאתי את הצליל שאני לא אוהב. וכשאני מצאתי אותו, אני אוריד אותו. איזה ניקיון, הרבה יותר נקי. עוד פעם, אני בודק כל החלטה שלי על ידי זה שאני משמיע לפני ואחרי. אני עושה את זה על ידי הכפתור של הבייפס. אחרי, לפני. אחרי, הרבה יותר נקי, הרבה פחות מנוזל. אבל זה רק השלב הראשון. בדרך כלל, כשמוצאים צליל שאתה לא אוהב, זוהי איזושהי הרמוניקה בצליל שהיא מאוד דומיננטית. וחוקי הסאונד אומרים שבדרך כלל הרמוניקות עובדות במכפלות של 2. זאת אומרת, שאם מצאתי צליל שאני לא אוהב בערך ב-500 או 510, יש סיכוי מאוד טוב שאני אמצא הרמוניקה אחרת שאני לא אוהב בערך ב-1000. Keep flying מזה. אז בואו נחפש. והנה הוא. גם אותו אני אוריד. כן. זה יותר רחב. כל כך הרבה יותר נקי. שמע שוב. לפני. מנוזל. אחרי. אוקיי, אז הורדתי את ההרמוניקה הראשונה שאני לא אוהב, ואת זאת שהמכפלה שלה. בדרך כלל זאת שכפולה ממנה, כלומר השתיים או הארבע, יהיו כאלה שאני כן רוצה להגביר אותם. בואו נראה אם זה עובד. זה לא תמיד עובד, אבל הרבה פעמים כן. זה לשמוע את הפטישיות קצת של הפסנתר. עוד פעם, לפני. אוי, זה נשמע כמו דרך מגפון. אחרי. נקי. פטישי. הרבה יותר טוב. ולהשלים את התמונה. קצת נמוכים, קצת בסים. הבסים הם כל התדרים שהם נמוכים בוא נגיד מ-100 ומטה. בוא נשמע איך זה נשמע עכשיו. הרבה יותר טוב. עוד פעם, מה עשיתי? התחלתי מלגלח את התדר הראשי שהכי הכי עצבן אותי, קצת פחות ממנו את התדר שכפול ממנו, ואז הלכתי למצוא את התדרים שאני כן רוצה להגביר. יצא שזה בערך
פי 4, קצת פחות, קצת יותר מהתדר השני שלא אהבתי, וקצת בסי. בוא נוסיף גם קצת טראבל סופר הייז, בשביל הצצ, הכי הכי מבריקים. הרבה יותר טוב. לפני, מנוזל. ככה זה נשמע בהתחלה, לפני שנגעתי בו. ואחרי. וזהו.